הגאווה שלנו הרבה פעמים נותנת לנו להרגיש שמגיע לנו בריאות, מגיע לנו חיים, מגיע לנו אישה. וזה מה שקורה לגבר שצועק על אשתו. אתה חושב שמגיע לך אישה? לא מגיע לך כלום. חתול לא מגיע לך. חתול מיהו מיהו שיעשה לך לא מגיע לך. אם אלוקים זיכה אותך באישה, ואני מדבר לכל הגברים הנשואים, אותו דבר לאישה. אישה נשואה, סד האווינים על בעלה, אתה, והיו לי מחזרים, והיו לי פה, והיו לי שם. אחים יקרים ואהובים, גאוות אדם תשפילנו. גאוות אדם תשפילנו, וזה מה שגורם לבן אדם שלא לאהוב את הקדוש ברוך הוא. ואני אתן לכם משל פשוט, ואם אתם תדעו שלא... הכי קשה בעולם זה להיות פשוט. אתה יודע מה זה להיות פשוט? להיות פשוט זה בן אדם שקם בבוקר ומקבל חיים ויודע להגיד תודה רבה בורא עולם. ואתם הקבוצה של החבר'ה האלה, הצדיקים פה, שכל שבשכונה, כן? אני מסתכל עליכם ומעריך אתכם על זה שאתם חברים כולם ביחד. ויהי רצון שתהיו חברים כל ימי חייכם. ואני רוצה להגיד לכם דבר אחד. כל הקבוצה הזאת של הרבה חבר'ה האלה שבאים פה בשיעור בחושב משפט וכו'. ואתם חברים טובים ברוך השם. ודואגים אחד לשני. וגם בהזכרה ראיתי איך שכל החבר'ה דאגו לכם והכל. בשבעה. מגיע לך חברים אחי? לא מגיע לך חברים. כל בוקר שאתה קם ויש לך חברים, תדע לך שזה מתנת חינם. ככה החברות ביניכם תישאר לנצח. לעולם אל תרגיש, אני עושה לו טובה שאני חבר שלו. לא מגיע לך חברים? כי ערום יצאת מבטן עמך, וערום תשוב שם אחרי 120, ברור עולם נתן לך חברים, וזו מתנת חינם. לאף אחד מכם לא מגיע בריאות. מתנת חינם. יש למישהו חוזה מבורא עולם שמגיע לו בריאות? יש למישהו חוזה מבורא עולם שמגיע לו ילדים? ואללה, כמה צעקתי אצל רשב"י היום שיהיה לי ילדים. אין לכם מושג. התפללתי על עם ישראל, על כל מה שביקשו ממני, אבל ביקשתי, אמרתי לרבי שמעון, בן אחד אני רוצה. בן אחד. אני לא צעיר, אשתי לא צעירה. אבל בורא עולם יכול הכל, השתבח שמולד. ויש לנו סנגור טוב, רבי שמעון בר יוחאי. ואמרתי לו, רשב"י, אני אקרא לו על השם שלך, רבי שמעון, על השם שלך. אחים יקרים ואהובים שלי, אני עוד מעט בן 50, מתחנן לקדוש ברוך הוא כמו ילד קטן, תביא לי ילד. מישהו אמר שמגיע לי ילד? מישהו אמר שמגיע לי ילד? אם בורא עולם נותן לך ילד, נשמה טהורה שלי, זה אומר שקיבלת מתנת חינם. וזה המוצא שלנו, בן אדם פשוט, יודע להעריך ולהגיד תודה רבה. לא מגיע לך ארוחת בוקר, נשמה טהורה שלי. אתה יודע למה לא מגיע לך ארוחת בוקר? כי הקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום. הקדוש ברוך הוא לא חייב כלום. חיים, מתנת חינם. בריאות, מתנת חינם. אוכל, מתנת חינם. אישה, מתנת חינם. ילדים, מתנת חינם. עולם, מתנת חינם. מצוות, מתנת חינם. בורא עולם. מתנת חינם.